אהלן, תודה רבה שחזרתם. אנחנו בעוד סרטון בפורמט 100 הסרטים הכי טובים בהיסטוריה שלי. היום אנחנו הולכים לדבר על סרט שלמרות שהמילה קצר נמצאת בטייטל שלו, הסרט הזה הוא הכל חוץ מקצר. בעיניי מדובר בשלוש שעות קסומות, כמעט מושלמות, בפירוש לטעמי הסרט הכי טוב של הבמאי המאוד מאוד מהולל הזה. לפני שנתחיל, כרגיל, אני אשמח ללייק וסאבסקרייב ותצפו עד הסוף כמובן, ואפשר גם בתגובות לרשום מה אתם חושבים וחשבתם על הסרט הזה, אם ראיתם ואם לא, או סרטים אחרים של הבמאי. ובלי לחפור יותר מדי, אנחנו נתחיל ונדבר היום על מקום 37, הסרט תמונות קצרות. שורט קאטס של הבמאי רוברט אלטמן. רוברט אלטמן הוא באמת אחד הבמאים החשובים ביותר בהוליווד. בשנות ה-70 הוא עשה כמה וכמה סרטים באמת עצומים, חלקם היו מצליחים, חלקם היו פחות, אבל באמת סרטים נהדרים. העניין עם רוברט אלטמן זה שהוא באמת מה שנקרא במאי למביני דבר. נראה שהקהל הרחב פחות מתחבר לסגנון שלו, היום בכל מקרה. הסרטים שלו הם סחלטניים, הסרטים שלו הם חלקם קומדיות, חלקם סטירות, אבל הם סרטים שמה שמאפיין אותם זה הנטורליזם המאוד מוקצן שלהם. כאילו ניסה להשכיח את העובדה שיש במאי בסרטים האלה. הסרטים שלו מצולמים בשוטים מאוד מאוד ארוכים, מה שמאוד מאוד מאפיין אותם בדרך כלל זה שדמויות מדברות אחת על השנייה כל הזמן בשביל להעצים את תחושת הנטורליזם. זה יוצר היום מעין ריחוק מסוים. יש עוד במאי שאני מאוד אוהב, והרבה סרטים שלו נמצאים ברשימה הזאת. אנחנו נדבר עליו בהמשך, רמז קוראים לו ספילברג. אז יש עוד במאי שבשנות ה-70, ואפילו לפעמים היום, עדיין עובד בשיטה הזאת של שוטים מאוד ארוכים ודמויות שמדברות אחת על השנייה בקצב מאוד מאוד מהיר. העניין הוא שספילברג הוא באמת סטוריטלר ויזואלי ברמות שנדיר אם יש בכלל. אז כשהוא עושה כזה, יש גם שוט מהמם, ואתה כל הזמן בדבר, ואתה בפנים, ודבר עובר דבר, והוא מחליף זוויות. ואצל אלטמן, הרבה פעמים המצלמה נשארת רחוק, ומתארת את הסיטואציה בכמעט אובייקטיביות, על גבול הבנאליות. ומה שזה יוצר היום זה מעין ריחוק, ולכן נראה לי שהרבה מהקהל הרחב כיום פחות חוזר לסרטים של אלטמן, ולכן הוא נחשב למעין במאי למטיבי לכת. אבל אנחנו פה בשביל לדבר על קולנוע, בשביל לחפור על קולנוע. אז אם לא ראיתם סרטים של אלטמן, עצרו הכל, יש לכם לראות את נשוויל ואת מאש. ונניח וראיתם את כל אלה, ואתם רוצים קצת לקפוץ לקריירה המאוחרת שלו, אז אתם תרצו לראות את תמונות קצרות, אם לא ראיתם. אתם תרצו מאוד לראות את השחקן, שהוא סאטירה נהדרת על הוליווד, שכמעט, כמעט, כמעט נכנס לרשימה במקום תמונות קצרות. ואתם גם רוצים לראות את פופאי, הכישלון האולטימטיבי שלו, הסרט שדי גמר לו את הקריירה ליותר מעשור, כמעט גמר את הקריירה של רובין וויליאמס, שנייה לפני שהתחילה. אחד הכישלונות הקופתיים הכי גדולים והכי ידועים לשמצה של הוליווד, ואת האמת, זה גם סרט נוראי. שווה לראות אותו כי הוא באמת כל כך גרוע. המון פעמים מדברים על טעויות בליהוק וטעויות בהפקה. פופאי הוא באמת אחת הטעויות הכי גדולות של הוליווד. לא ברור לי עד היום מי לעזאזל חשב שרוברט אלטמן, הבמאי, האותר, הסטירקן, הנטורליסט, הוא זה שיביים את רובין וויליאמס בקומדיה על פופאי. וואו. אבל סטיתי? בואו נדבר על תמונות קצרות. תמונות קצרות הוא בעצם עיבוד של כמה וכמה סיפורים קצרים של הסופר המהולל ריימונד קרבר. אלטמן לקח את הסיפורים האלה והיגד אותם לסרט אחד שכולו מתרחש באותו יום בלוס אנג'לס. יש לרוב הסיפורים האלה מעין תמה משותפת, ובעצם כל הסיפורים האלה עוקבים אחרי שלל דמויות ברגעים כאילו חסרי משמעות בחיים, איזשהו רגע יומיומי, תמונה קצרה מתוך החיים שלו, אבל בעצם הרגע הקטן הזה יש לו המון המון כוח והמון משמעות בחיים של הדמויות האלה. זה סרט שהוא באמת מאוד מאוד עמוס, אז קשה לי להיכנס להמון פרטים, בעיקר כי הסיפורים האלה הם גם נשזרים אחד בשני, חלקם משיקים וקשורים אחד לשני בצורות מאוד מאוד רופפות, וזה ממש יהיה קצת עוול לנסות לנתח את הסרט הזה
בכמה דקות, כי צריך לדבר על כל סיפור וכל דמות וכל מהלך. אז אני כן יכול להגיד שכמכלול, מה שאלטמן עשה פה הוא על גבול ההברקה. כלומר, עד אז, הז'אנר הזה של כמה סיפורים שמשתלבים אחד בתוך השני, לא היה ז'אנר כל כך נפוץ. אני מתקשה לחשוב על יותר מ3-4 סרטים שקופצים לי לראש שעשו את זה עד תמונות קצרות, אבל תמונות קצרות היה כזו הצלחה, גם אגב כלכלית וגם ביקורתית, זה פשוט סרט שהחזיר את אלטמן בבת אחת לקדמת הבמה, עד שהסרט הזה פשוט יצר ז'אנר. היום זה כל כך מקובל לראות סרט שמספר כמה וכמה סיפורים, אנחנו יכולים לחשוב נניח על התרסקות הידוע לשמצה שזכה באוסקר מאוד לא מוצדק, שעשה בדיוק את זה. אלטמן די היה, הוא לא היה הראשון, אבל הוא כאילו היה הראשון שעשה את זה. והוא עשה את זה בדרך שלו, בסטייל שלו, הנטורליסטי, המתבונן מהצד, מי שיכול לתאר סיטואציה מאוד פשוטה, בצורה מאוד נוקבת, על גבול הדימוי הזה של לחתוך את זה עם סכין מנתחים, ככה אלטמן עושה את זה. ויש פה כמה סיפורים בסרט הזה שהם באמת חודרים מאוד מאוד עמוק. אני יכול לדבר על סיפור אחד שאני זוכר באמת, והוא גם נשאר בי ברמה האישית, זה הסיפור על החברים שמוצאים גופה בזמן שהם בטיול דייג. גם הסיפור הזה נוגע לאישית, כי כשהייתי סטודנט לקולנוע, אז הלכתי לעזור לחבר טוב ושותף לעשייה בשם גיל, שעשה בעצם עיבוד רימייק ישראלי קצר לסיפור הזה, בשביל איזשהו תרגיל באחד השיעורים שלנו. זה היה יום חורף, עשינו את זה בפארק הירקון, במקורות הירקון. זה היה יום צילום לא קל, מאוד סטודנטיאלי, וגיל הקריב, וגיל שיחק את הגופה, נכנס באמצע ינואר, באמצע ינואר הוא נכנס לירקון עם חליפת צלילה, הוריד את החלק העליון ושכב במים שניות ארוכות בלי לנשום. לדעתי הוא חטף דלקת ריאות, אבל הוא קיבל ציון טוב על התרגיל הזה, ואני מאוד שמח שעזרתי לו ביום צילום הזה. אז גם ברמה האישית, הסיפור הזה מתוך תמונות קצרות נוגע בי, אבל הוא יותר נוגע בי ברמה התוכנית שלו. כלומר, הדילמה המוסרית שעומדת בתוך הפרק הזה, בתוך החלק הזה של הסרט, היא דילמה שאני מאוד מאוד מזדהה איתה. הדרך שבה הדמויות מגיבות לסיטואציה, מגיבות אחת לשנייה, ממש מתלבטים מה לעשות, איך לעשות. באנגלית יש מילה שנקראת mundane, וזה די זה. הכל שם נורא mundane, אבל עם המון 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 עומק ומשקל ומשמעות לכל דבר קטן שקורה שם. תמונה קצרות הוא גם הסרט שדי גילה לעולם את ג'וליאן מור, אחת השחקניות הגדולות של דורנו. היא די פרצה בסרט הזה, באותם שנים היא עשתה רצף של סרטים שבאמת הקפיצו אותה לתודעה, לדעתי זה היה הראשון שגילה אותה, לפני זה היא עשתה תפקיד קטן בנמלט ואולי תפקיד קטן בסרט אחר, אבל זה היה הסרט שקנה את עולמה, היא גם עושה פה תפקיד די מאתגר, היא גם הופיעה פה בעירום, זה היה מאוד יוצא דופן לשעתו, אבל החשיבות האמיתית של תמונות קצרות היא קודם כל בהיותו קיים, דבר שני, זה הסרט שהחזיר את אלטמן ובצדק לקדמת הבמה. יש לציין שאלטמן הוא הבמאי האהוב על פול תומאס אנדרסון. פול תומאס אנדרסון אפילו החליף את אלטמן והיה מה שנקרא במאי גיבוי בסרט האחרון של אלטמן, שהוא כבר היה מאוד מאוד חולה. אם אני זוכר נכון, מדובר על פארק גודספרד, אל תפסו אותי במילה. פול תומאס אנדרסון היה הבמאי המחליף למקרה ויקרה לאלטמן משהו, כי הסגנונות שלהם מאוד מאוד דומים. אפשר לראות את זה, לפחות היו מאוד דומים, אפשר לראות את זה בלילות בוגי, גם סרט שמאגד המון דמויות וכמה סיפורים, בשיטה, בדרך קולנועית שמאוד מזכירה את אלטמן. אנחנו נחזור ללילות בוגי בהמשך הרשימה הזאת. אז תמונות קצרות, שהוא באמת, גם לדעתי הסרט הכי טוב של רוברט אלטמן, נקודה, זה ה... מה שנקרא זה אקסטרים אלטמן בצורה הכי מדויקת והכי מייצגת שלו, אבל זה פשוט סרט טוב. וכאמור, זה סרט שהגיע, אם אתם זוכרים, את הסרטון שלנו על קוונטין טרנטינו ועוד סרטונים אחרים שעוסקים בקולנוע עצמאי של אמצע שנות ה-90, תמונות קצרות כאילו המשיך את הקו הזה. למרות שאלטמן לא היה במאי צעיר וזה בטח לא היה הסרט הראשון או השני שלו, אבל זה היה סרט די עצמאי, זה לא סרט אולפנים,
וזה סרט שמאוד התאים לזרם הזה של קולנוע עצמאי, שובר מוסכמות, צעיר, פרוע. זה מדהים שאלטמן היה במאי מאוד מבוגר, ופתאום הביא כזאת יציאה, כזה סרט צעיר וחצוף. אבל זה מאוד התאים בתקופה הזאת של אמצע ה-90s, שהמערכת ההוליוודית רק חיפשה את הסרטים החדשים, הצעירים, היוצאי דופן האלה, ופתאום אלטמן הגיע עם סרט מאוד יוצא דופן, שגם גרף כמובן מיליון פרסים, ובצדק. ושוב, לדעתי, הוא באמת היצירה המייצגת ביותר של רוברט אלטמן. מהסרט הזה אפשר להתחיל לחזור אחורה ליצירות אחרות שלו וחשובות של אלטמן, וגם ללכת קדימה עם הסרטים שהוא עשה אחר כך, כמו השחקן, ועוד כמה סרטים שהם עדיין טובים, אבל הרבה פחות טובים מתמונות קצרות ומהשחקן, ולצורך הדיון, מנאשוויל ומאש. זהו, זה היה הסרטון להיום, תמונות קצרות, באמת אחד הסרטים הנהדרים אי פעם, ובאמת אחד הסרטים האהובים עליי. תודה רבה לכם שצפיתם בסרטון, אני מאוד אשמח לשמוע מה אתם חושבים על תמונות קצרות, על רוברט אלטמן, בכלל על קולנוע עצמאי הוליוודי, או סתם לשאול מה שלומי, מה קורה במדינה, בוא נדבר בכללי. אנחנו נתראה בסרטון הבא, ועד אז תראו סרטים, תהיו נחמדים, תודה.